שלום לכולם, רועי פרנקל, ראש מדור דיקנת במכללת אוהלו. אז מה שאני בעצם אעשה היום, אני אסביר לכם על מערכת זימון התורים, ואיך אנחנו קובעים תור עם כל אחד או אחת מנותני השירותים במכללה, עבר למיילים ולטלפונים. בעצם זו הדרך שלכם לקבוע פגישות אישיות עם כל אחד ואחת מאיתנו, במיוחד בזמנים כאלו, שאתם לא נמצאים פה וזה חבל, זו הדרך, זה רענון לתת לכם, אם לא הכרתם את זה עד עכשיו, על איך קובעים איתנו בעצם פגישות, אז אני אשתף מסך עכשיו, אני ממש אתחיל מ-0, כדי שיהיה לכם נורא נורא קל, זה הילדים המקסימים שלי, אבל זה לא קשור לסרטון, אז ככה, אני ממש רושם בגוגל, מכללת אוהלו, אוקיי, נכנס לאתר, של מכללת אוהלו, לא שימו לב שאתם לא נכנסים לפרסומת. לפעמים קורה, אני אחזור שנייה אחורה, לחצתם מכללת אוהלו וזה קפץ על משהו אחר, אז האתר של המכללה העדכני זה האתר שנראה ככה. אוקיי, אתם תזהו את זה, נכנסים לדיקנט, אני, כיוון שזה לא פתיחת שנה וכולי, אני לא אעבור על כל השירותים שיש לנו, אך ורק על המערכת זימון תורים. כמעט כל דף שאתם תלחצו פה, במיוחד בבעלי תפקידים, נציבות פניות וכיוצא בזה, אתם תגיעו למערכת זימון תורים. היחידה שלא נמצאת במערכת זימון תורים, זאת תפארת, המרכזת קהילת סטודנטים, שכל הפרטים שלה נמצאים פה. אוקיי, היא זמינה פשוט עם הנייד שלה, במשרדים שלה, של הקהילת סטודנטים, של בעצם המגורים. אז ככה, אני נכנס למערכת זימון תורים, לוחץ, וזה מעביר אותי למסך של המערכת עצמה. יש לי פה, שאני לוחץ פה, יש לי בעצם את כל הנותני השירותים, אלינור ארצי, שהיא בעצם גם מרכזת מכינות, וגם בדיקנת היא אחראית בעצם על כל נושא הפניות ומידע בנושא מנגות, אתי סארג'נט, הרכזת תרבות ומעורבות חברתית, כל נושא על איפה להתנדב, מה אני עושה בהתנדבות, מהות ההתנדבות וכיוצא בזה, וכמובן כל נושא אגודת הסטודנטים, תרבות, האירועים ועוד. דוקטור לאנה וואבה, היועצת בעצם רכזת דוברי ערבית, כל מה שקשור לפערי שפה, פערי תרבות, עזרה במכללה, עם המכללה, בהקשר של דוברי הערבית. ליאת עוזרי בן נון, היא היועצת הרגשית שלנו שהצטרפה אלינו. כל נושא החרדת בחינות, קשיים רגשיים, חשוב להגיד, זה לא טיפול, זה ייעוץ, הפנייה, גם אם צריך למטפל מקצועי, כמובן שהכל בדיסקרטיות וכולי. עמית סיוון, שאתם בטח מכירים, רכזת לקויות למידה, עצמות מבחנים ועוד. ובגלל הייחוד עם תל חי, חשוב שתדעו, יש לנו דיקן חדש, פרופסור מוסטפה אבאסי, ותהילה כהן שושן, שנמצאת פה, היא בעצם ראש מדור פניות של תל חי, והיא גם ביחד איתו קשורה בעצם לנושא הפניות, וכל מה שקשור לפניות של האקדמיה, כל נושא של המרצים וכו'. ויש אותי, שבעצם כל הדבר, כל הנושא של, כל מה שקשור פה, שאני מנהל אותו, אני יכול לעזור לכם, בין אם זה פניות, בין אם זה מלגות, בין אם זה לאן לפנות ייעוץ רגשי, בתוך המכללה, מעונות, באמת כמעט כל הנושאים, אתם יכולים לפנות אליי, אני אעשה דוגמה רגע שתראו איך זה נראה, אז בעצם אני לחצתי, אני למשל פעמיים בשבוע מקבל פגישות, לוחץ על התאריך עצמו, אתם רואים שהתאריכים הזמינים הם צבועים בצבע אפור, אני נכנס, יותר קל אם תראו אותי, אני נכנס, לוחץ נגיד מ-9 בבוקר, ממלא את כל הפרטים שלי, לוחץ גבת תור. ברגע שלחצתי על גבת תור, גם נותן השירות בעצם, אני במקרה הזה או מישהו אחר מקבל אס-אמס, מקבל מייל, גם אתם. מקבלים מייל, מקבלים אס-אמס, חשוב, חשוב, חשוב לדעת לשים את כל הנתונים הנכונים פה, כדי שיהיה לנו קל לחזור אליכם, למצוא אתכם,
הרבה יותר קל לי לגשת לפגישה, שנגיד סטודנט שלא רשם לי שהוא בתואר כזה או אחר, או באיזה תוכנית, יותר קל לי לדעת עם מי אני מדבר, ואנחנו כן עושים את השיעורי בית האלה, אז מצד אחד תרשמו את התעודת זהות, כי זה עוזר לנו למצוא אתכם במערכת שלנו, וכמובן תפרטו כמה שיותר, למרות שזה נראה לכם נורא נורא קטן, אפשר למלא פה בכיף כמה שורות, ותקבעו איתנו. עכשיו, זה, אין קשר בין המערכת זימון תורים, לבין הפניות שלנו בטלפונים ובמיילים, הסרטון הזה, המייל הזה, ככה נועד קצת טיפ-טיפה לרענן לכם את, את כל נושא הזימון תורים, שתדעו שזה קיים, שאנחנו פה בשבילכם, ואנחנו רוצים שתשתמשו בזה, כי אנחנו יודעים שזו תקופה, שזו תקופה לא, לא, לא תקופה קלה ולא תקופה פשוטה, ואנחנו כאן כדי לעזור, ויש לנו איך לעזור. אז נתראה.